עורך הדין איתמר בן גביר, שלום וברכה. שלום, שלום. סבב בחירות רביעי כבר, ואם אנחנו זוכרים את הסבב הבחירות הקודם, אז הבית היהודי השאירו אתכם בחוץ, עכשיו הם בחוץ ואתה בפנים. קצת צחוק הגורל? כן, אבל אין לי איזושהי שמחה לעד מהעניין הזה. אני דווקא מאוד רציתי את הבית היהודי, רציתי את חגית, גם מאוד מאוד רציתי את מספר 2 של דודי בן ציון, שבעיניי הוא אחד הפוליטיקאים המוכשרים בציונות הדתית, ואני עוד מקווה שאני אשתף איתו פעולה. זה לא יצא, זה לא הסתייע. צריך להבין שמה שכנראה לחגית היו יותר מדי דרישות שלא היו במקום, אבל בסדר, בסופו של דבר אנחנו בחיבור, אנחנו באיחוד, ואנחנו בעזרת השם הולכים לנצח. אז אתה מדבר באמת על איחוד, איחוד הלאומי, עוצמה יהודית, נועם. רציתם מפלגה שמייצגת כלל הציונות הדתית. איך המצביע הדתי הליברלי יותר יבוא ויצביע לכם? חלק, קיבלנו מפלגה שמייצגת את כלל הציונות הדתית, אם זה מספר 2 שלנו, שהיא לא חשודה, לא כחרדלית, ולא כאני יודע מה, מחברון מקימה נערת גבעות, ואם זה, אתה יודעים מה, גם בצל סמוטריץ' שהוא בשנים האחרונות, רואים את הדרך שלו ללב המיינסטרים של הציונות הדתית, התגובות כלפיו הן תגובות אוהדות מאוד, ואתה יודע מה, תן לי להפתיע אותך, גם אני לא רואה את עצמי כנציג איזשהו פלח קטן כזה או אחר בציונות הדתית. אני חושב שהציונות הדתית, הגודל שלה, שהיא צריכה להתחבר לכולם. אני מגיע ואני רוצה לחבר לא רק את קריית ארבע וחברון ויצר ויתמר. רוצה גם לדבר לרעננה וגם לגבעת שמואל וגם לנתיבות ואופקים ובית שאן. כל מיני אזורים שאנחנו מביאים. מבחינתי ציונות דתית זה לא רק מי שחובש כיפה, זה גם מי שמאמין בארץ ישראל, עם ישראל, לפי תורת ישראל. יש כל כך הרבה מסורתיים שאתה רואה אותם בבתי הכנסת בשבת, שאתה רואה אותם באהבת ישראל כל כך גדולה, אני רוצה אותם. אני חושב שהחיבור הזה יכול להביא אותם. הודעת היום, בעקבות המשפט של נתניהו, שאתה תתמוך בחוק הצרפתי. אתה לא חושב שאדם שחשוד בפלילים צריך לעמוד למשפט גם אם הוא ראש ממשלה? אני כעורך דין יודע עד כמה יש כאן עניין שאדם שלכאורה חשוד בעבירה צריך למצות איתו את הדין. אבל יש גם עניין נוסף שראש ממשלה יוכל להיות ראש ממשלה. מבחינתי החוק הצרפתי הוא מכשלה גדולה כנגד מי שרוצה להיות ראש ממשלה. הרי לפי החוק, לפי, אם לא יהיה חוק הזה, אם לא יהיה מדיניות שתוכל לאפשר לראש הממשלה לקיים את המדיניות שלו, להתנהל בצורה בטוחה ולהתנהל בצורה כזאת שלא יפחד מאימתו של היועץ המשפטי. יבוא מחר היועץ המשפטי, יחליט, וואי, הוא לא מתאים לי להיות ראש ממשלה, יאללה קדימה כתב אישום. הוא לא מתאים לי, יאללה קדימה כתב אישום. אני חושב שהחוק הצרפתי הוא חוק נכון, הוא חוק שאומר, תהיה מה שנקרא ראש ממשלה, אתה לא חסין, עוד 4 שנים, עוד 8 שנים, לא משנה, מתי שתסיים את הקדנציה שלך, נכון? נכון, אבל זה מאפשר לראש הממשלה להיות ראש ממשלה. הייתי אומר את זה, אגב, אם גם היה בשלטון היום אהוד אולמרט או כל אדם אחר. אני כמשפטן לא מקבל את זה, שהיועץ המשפטי לממשלה הוא זה שמחליט מי יהיה ראש ממשלה ומי לא יהיה ראש ממשלה. זה כוח שהמחוקק והציבור לא נתן ליועץ המשפטי. זה נשמע כאילו דברים שהליכוד צריך לסמוך בהם, ובכל זאת אנחנו שומעים את יריב לוין ומירי רגב אומרים, אנחנו לא נשב עם איתמר בן גביר בממשלה. נכון. נכון, ואני אגיד לך גם למה זה. הם התרגלו, הם התרגלו בכל השנים האחרונות לבוא לאולפנים, גם לכאן, להגיד הצהרות, רוצים לעשות רפורמה משפטית, לעשות ככה, לעשות אחרת, ואז בשעת האמת, מה אתם רוצים? אנחנו מאוד מאוד רוצים, אבל יש לנו את אהוד ברק בממשלה. אנחנו מאוד מאוד רוצים, אבל יש לנו את כחלון בממשלה. אנחנו מאוד מאוד רוצים, אבל יש לנו את ציפי לבני בממשלה. אם אנחנו, הציונות הדתית, נהיה חזקים, גדולים, לא תהיה להם ברירה. הם יצטרכו ליישם את האידיאולוגיה של הימין יהיה ימין, נקודה. אז, אבל זה לא, אתה לא מרגיש קצת איזושהי צביעות? הם בסוף תומכים בכם, דאגו לאיחוד, שומרים מקור לאופיר סופר, ובסוף איתמר בן גביר הוא משהו המכשול אחרי הניסיון חיבור? אני לרגע לא חשבתי שהם רוצים אותי בגלל העיניים היפות שלי. אני לא תמים, ואני יודע שבפוליטיקה יש כל מיני אינטרסים. ומבחינתם האינטרס שלהם זה להקים ממשלת מרכז. אני רוצה ממשלת ימין מלא מלא, והאמת היא שרק אצלנו בציונות הדתית, הימין הוא ימין מלא מלא. אם מצביעים לבנט, לנתניהו, לכל מי שמישהו אחר, אתה יכול למצוא בסופו של דבר ממשלה עם לפיד, או ממשלה עם גנץ, ממשלה עם ליברמן, ממשלה עם כל מיני אנשים כאלה שמצהירים בצורה הכי חד משמעית שהם לא בימין. אנחנו רוצים ימין מלא מלא. אז אבל אם אתה אומר שליכוד כל הזמן בונה ממשלה שהיא מרכז, למה שלא תחברו עם
דווקא עם בנט ועם שר, ואולי ליברמן והחרדים, תקימו ממשלת ימין, רק בלי הליכוד. למה אתה צריך אותם? אני אומר דבר מאוד מאוד פשוט, אני לא בקיא של אף אחד. אמנם יש כאלה שאני שומע שעושים עליי חרמות, כמו גדעון סער, שמעוזר, מאוד מוזר, שהוא אמר, אני את איתמר בן גביר לא רוצה בקואליציה, ואז דקה אחרי זה הוא אמר שהוא לא מתנגד ולא פוסל, לא למרץ, ולא להאם מפלגת העבודה, שאומרת, המועמדת מספר 7, שהחיילים שלנו הם נאצים, ושעזה זה גטו. אני לא בקיא של אף אחד, אבל אני כן יודע דבר אחד, אני רוצה ממשלת ימין. אז למה כן ליכוד ולא בנט ושר? אני שוב אומר, בצורה הכי חד משמעית, לצערי בנט יכול מאוד להיות, להתחבר ללפיד. לצערי, השר אומר את זה בצורה הכי פורשת, הוא רוצה להתחבר ללפיד, הוא רוצה להתחבר למרץ, הוא רוצה להתחבר לכל מפלגות. אני יודע שנתניהו, אם יהיה תלוי במספר המנדטים שלנו, לא יוכל ללכת לכיוון הזה. אבל אני לא פוסל אף אחד מהדמויות שהזכרת. אני לא חושב שבעיניי בנט ודאי לא פסול, גדעון סער בעיניי לא איזה איש מתואב, הוא איש ימין. אבל יש לי בעיה עם אג'נדה שלו במערכת המשפט, והוא זה שאני מזכיר לך, הוא זה שאומר אני מחרים את בן גביר, לא אני זה שאומר אני מחרים אותו. באמת הרבה פעמים אנשים מסמן אותך כסמן שלא ראוי. אני רוצה להקריא לך ציטוט, תגיד לי אם אתה מכיר אותו. בן גביר מסתובב כמו טווס נפוח מאולפן לאולפן, אפס לקיחת אחריות, אפס חשבון נפש, אפס אכפתיות מהתוצאות, כולם אשמים חוץ ממנו. אתה זוכר מי אמר את זה? בטח, בטח, סמוטריץ'. יפה. נו, ביקש ממך סליחה? תגיד לי, אתה חושב שפוליטיקה זה איזשהו סיפור של אהבה וחברות? יש בינינו משקעים, אני לא מסתיר אותם. Okay. היה בינינו דם רע, אגב, אתה יכול למצוא גם ציטוטים שלי עליו. היה בינינו דם רע וחד וחלק. אנחנו היינו יריבים. אבל הגדולה, החוכמה, זה שאנחנו שמים הכל בצד. אחרי שראינו את הסקרים, אחרי שראינו את הבדיקות, אחרי שאנחנו מבינים שאם אנחנו ביחד לא תקומים של עצמאל, שאם אנחנו ביחד יהיה כוח לציונות הדתית, שאם אנחנו ביחד אנחנו מצילים את הציונות הדתית, אני מזכיר לך, הרי מי בסופו של דבר ידאג להורדת השכר לימוד באולפנות והישיבות? מי עשה את זה? בנט? מי עשה את זה? גדעון סער? אנחנו רוצים לעשות את זה. אני מזכיר לך, מי ידבר על רפורמה במערכת המשפט? הרי בנט אומר את זה היום בצורה הכי מפורשת. אני נגד אג'נדה, צריך, שמעתי את מתן, אומר פה מתן כהנה, אנחנו מוכנים לקחת לממשלה שלנו את מרץ. לא, אני לא מוכן לקחת לממשלה שלי את מרץ, אני לא מוכן להתחבר למרץ, ואני בממשלה האידיאלית שאני רוצה שתקום, לא רואה את מרץ כשותפה. הרבה פעמים הראית הנכונות גם לקחת צעד אחורה לטובת באמת ממשלת ימין. אז אם אנחנו רואים הרבה הסתייגויות ממך, אם תוקם ממשלת ימין בתנאי שאתה, יוצא החוצה, אתה מוכן לזה? או שהפעם די? לא, לא, זה לא העניין. אם תקום ממשלת ימין, מה שנקרא, כאשר אתה אומר יבוא אליי ויגידו לי, תשמע בן גביר, אתה המכשול האחרון, מה אתה באמת חושב שמה שאכפתי זה להיות בממשלה, אבל העניין הוא שבלעדינו הימין לא יהיה ימין. אני ראיתי מה זה ממשלת הימין הזאת שאתה מדבר עליה. ממשלת ימין שלא מסוגלת לעשות רפורמה במערכת המשפט, ממשלת ימין שלא מסוגלת לדאוג להתיישבות, ממשלת ימין שלא מסוגלת לעשות את הצעדים הכי פשוטים שהבטיחו לבוחר להגן על החיים. הימין שלנו, אצלנו הימין יהיה ימין, ואני מקווה לרגע בעזרת השם, ואגב, אני כל הזמן אומר, אני מרגיש איזושהי, לפעמים אולי פתאום, הייתי אומר, אפילו קצת שעננות, אתם בטוח נכנסים, אתם 6-7 מנדטים, אני אומר לך, יקירי, אנחנו צריכים לעבוד קשה מאוד, להצליח, ובעזרת השם, אני מודה, הפעם אנחנו הכי קרובים, הכי קרובים לניצחון, וכשהניצחון יבוא, תקום כאן ממשלת ימין מלא מלא. אתה רוצה באמת לעשות שינויים במערכת המשפט? ויש אותך, ומיד אחריך מגיע עורך דין שמחה רוטמן. למה צריך את שניכם? למה לא להסתפק בך? למה לא ביחד? ביחד, החיבור... אבל בסוף שניכם על תקן הצד המשפטי. כי ביחד זה תמיד יותר חזק. כשאתה מתאחד, כשאתה מתחבר, אז צריך גם את סמוטריץ' וגם את רוטמן, וגם אותי, וגם את סטרוק, וגם את נועה, וגם באמת שאתה מתחבר. כשיש חיבורים, הכל יכול להיות הרבה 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 יותר חזק, אנחנו ראינו את זה כל הזמן, הציבור הדתי-לאומי משווע לאחדות, משווע לחיבור, זה נכון, יש הבדלים בינינו לבין עצמנו, יש לי מחלוקות עם בצלאל, יש לי מחלוקות עם רוטמן לפעמים, ואפילו יש לי מחלוקות עם נועם, לא כל דבר שנועם עושים אני רואה אותה ואומר וואי איזה נפלא, יש לי, אני לא מסתיר את זה, אני לא מסתיר את הדברים האלה. אני חושב שהחיבור, יש לנו כל כך הרבה דברים שהם משותפים, יש לנו כל כך הרבה דברים שהם הביחד, הזהות היהודית של המדינה, ההתיישבות, ארץ ישראל, חיילי צהל, זה הרבה הרבה יותר גדול מההבדלים כאלה ואחרים. יצא מכתב לפני החיבור שלך עם סמוטריץ' שדרש שתצאו בהצהרה שאתם לא נגד אלימות כלפי שוטרים, זו תקופה מאוד בוערת. אתה מוכן לקבל על עצמך את ההצהרה הזאת ולהגיד, אני מתנגד ואני קורא לבוחרים שלי ולתומכים שלי, להפגין אלימות כלפי שוטרים? אני מעט כבודו של הרב שכתב את זה, ואני באמת מעריך אותו,
ואגב, ניתן רמז, אשתי מלמדת באותו אזור של גוש, גוש עציון, ששם הוא מתגורר. אני מפאת כבודו של הרב, אני אשיב בצפה הזאת. גם אם מחר מביאים לי מכתב שאני לא גונב בסופר, או שאני לא הולך ואני יודע מה, עושה שוד בבנק, לא הייתי חותם. לא בגלל שאני עושה שוד בבנק. אני, מכירים אותי הרבה מאוד שנים בציבוריות הישראלית. אפשר לאהוב אותי, אפשר לאהוב, לא לאהוב אותי. אי אפשר להדביק לי מה שאני לא. האם אי פעם, בחיים שלי, מישהו שמע ממני שאני בעד לפגוע בשוטרים או חיילים? אני, שכל שבת הולך מעמדה לעמדה, מחלק לחיילים קובה ואוכל, ואומר להם, חבר'ה, מה אכפת לי את קיבוצניקים ושמוצניקים, ולא משנה מי, אני מפנק אותם. אני, שבאמצע הלילה מתעורר ועוזר לחיילים שנקלעו לכל מיני צרות משפטיות, אתמול התקשר אליי אחד מהחיילים מיחידת כפיר, שאני טיפלתי, היה להם איזשהו סיפור, איזשהו בדואי, צעיר בדואי צעק לו, אני אדקור אותך בסכין, הוא ירד, הרביץ לו, עצרו את החייל, היה בכלא, באתי לעזור לו. הוא אומר, שמה, שמעתי איזה חבר כנסת מימינה, שאומר שאתה בעד לפגוע בשוטרים. אגב, בינתיים החבר כנסת הזה פנה אליי באופן אישי, ודאג להגיד לי שהוא לא התכוון אליי. אבל, הוא אומר לי, אני לא מבין. כשאני הייתי עצור, לא ראיתי את החבר כנסת הזה. לא ראיתי אף אחד בשיאה אחרת, ראיתי רק אותך. רק אתה באת אליי ובחינם הצגת אותי. אז אני אומר, יכולים להדביק לי דעות שהן אמיתיות, שלא יכניסו לי דברים שאני לא קשור אליהם, ושיודעים שאני בדיוק ההפך מהם. יש אחד נושאים הכי גדולים עכשיו במדינה, זה הקורונה. אתה תומך בסגרים לערים עם תחלואה גבוהה, כמו ביישובים הערביים? כן, אבל אני תומך גם בזה שלא תהיה כפייה וכל מיני תרלולים כאלה ואחרים. אני שמעתי על כל מיני סנקציות פליליות שרצו לעשות לדוגמה נגד מי שלא מתחסן. אני מאלה שמתחסנים, אבל אני חושב שמי שיבוא וינסה לקפות על מישהו משהו, זה בדיוק הפוך. אני חושב שהאמירה של כולנו צריכה להיות לציבור, צריך להפגין אחריות, לשמור על הנחיות. גם בלוויות כמו שהיה אתמול בשבוע שעבר, בציבור החרדי. הכי כיף לנו לתקוף את החרדים. אבל אתה לא מוכן לגנות את זה? אני מוכן להגיד שזה לא בסדר, אבל אני שואל למה כשבהר הבית יש לך 12,000 ערבים שבאים להתפלל, זה פתאום בסדר, אף אחד לא מדבר על זה. אז אוקיי, זה לא בסדר, אתה מוכן לגנות? אני נגד זה, אני נגד שיהיה יפרו תקנות קורונה גם כאן וגם כאן, אבל אני נגד שבוא יגידו, החרדים הם כאלה וכאלה וכאלה, ופתאום כשיש עוד מגזרים שעושים את זה, אז הכל בסדר, אתה יודע. אני קיבלתי תמונות מתל אביב, מהטיילת שם, אנשים שם, יש שם לצערנו גם הרבה כאלה שלא מקפידים על תקנות קורונה. מישהו בא אליהם? מישהו דיבר איתם? אני נגד לרדוף ציבור. כולנו צריכים לקיים את תקנות הקורונה. דיברת אולי עם גפני וליצמן ואמרת להם, אתם מאבדים את הציבור שלכם כי אתם לא שומרים על ההנחיות? לא דיברתי עם גפני וליצמן, ואני לא בשיח עם גפני וליצמן בנושאים כאלה, אבל אני מקווה שבתור חבר כנסת אני אוכל להשפיע, ואני כן אומר לך שאני יודע שיש לי השפעה על הציבור החרדי. זה לא סוד אגב שגם סמוטריץ' וגם אני נתפסים בציבור החרדי כמי שבאמת עוזרים להם, כמי שבאמת דואגים להם. אני בשנה האחרונה לא פעם ולא פעמיים עזרתי להם בכל מקרים של אלימות כלפיהם, של רדיפה כלפיהם. אני חושב שבציבור החרדי מוכירים טובה. עורך דין איתמר בן גביר, תודה רבה שהגעת. תודה.